את הדקות הבאות אנחנו רוצים להקדיש לסיפורם של ילדי הגדיר האבודים. הסיפור הזה עולה בעקבות פרטים שנחשפים בספר הזה, חב"ד במרוקו, מה עלה בגורלם של ילדים יהודים שניצלו מרעידת האדמה שהחריבה את העיר הגדיר בשנת 1960 וגבתה את חייהם של 15,000 תושבים, מתוכם כ-1,500 יהודים. ניסים קינן, שלום, לילה טוב לך. שלום, אמיר. ניסים קינן, עיתונאי ותיק. ניסים, אני מוכרח לומר, אנחנו מכירים שנים רבות, ואני נחשף רק בשבוע האחרון לסיפור הזה של משפחתך, ולאח שנהרג שם ברעידת האדמה הזאת. כן, שמע, זה סיפור שהוחצן במשך 400 שנים, גם על ידי, גם על ידי המשפחה, ובסופו של דבר, למרות שכתבתי ספר כבר לפני כמעט 20 שנה על אסון הגדיר, עדיין הוא נשאר בגדר משפחתי, לא כל כך יצא החוצה, אבל אחר כך כשיצא הספר שהזכרת עכשיו של שניאור ברגר, יש חב"ד שכתב על תולדות חב"ד במרוקו, פתחתי את הספר וקיבלתי אותו ראשון ונדהמתי לראות שם קודם כל מכתב שנשלח מראש הישיבה, שאחי למד שם בישיבת חב"ד, לרבי מלובביץ', שמדווחים לו על כך שהאחי שהיה מדריך בישיבה, משגיח בישיבה, נהרג ביותו בן 18, ממש מדווח. שצריך לומר, בניין ישיבת חב"ד באגדיר קרס על תלמידיו והרב שלימד אותם למעשה, הם נקברו תחת ההריסות כולם. נכון. אחי דרך אגב למד בישיבה בכלל בקזבלנקה, וביקשו ממנו כמה ימים לפני זה להגיע לאגדיר, כי אנחנו מהאזור של אגדיר, וביקשו ממנו שיחליף את הרב חיים אלבז כי הוא הולך להתחתן. אחי ניגש לשם, עשה איתו חפיפה, היה כמה ימים שם, והייתה רעידת אדמה, אמרו נהרג שם. ניסים, יש ילדים שניצלו מרעידת האדמה הזאת באגדיר? מכאן הסיפור הזה, מכאן אני יוצא לסיפור שהוא סיפור אישי. זה לא סיפור עיתונאי מבחינתי שאני עובד עליו ביומיום, אלא סיפור אישי שעליי, עושה עכשיו חברה שנקראת סיאן הפקות. אנחנו עובדים על, הם עובדים דרכי על הסיפור האישי שלי, והסיפור של אבודי האגדיר. אותם ילדים שגילינו דרך הספר וגם דברים אחרים שידעתי קודם, על כך שיש הרבה מאוד ילדים, יהודים בעיקר, אבל גם נוצרים וגם מוסלמים אחרים, שהמשפחה שלהם כולה נספתה, והכנסייה והצלב האדום לקחו אותם לכל מיני כנסיות ברחבי אירופה, בבלגיה, בצרפת, בכל מיני מקומות, והם חיים שם מיותם ממש מגיל הרך עד היום, בתור נוצרים, הם לא יודעים אפילו שהם יהודים. עכשיו, מה שמדהים זה שבספר הזה יש הרבה מאוד רישומים ומסמכים מיותם ימים, שבעצם מאפשרים ממש לגעת בשם של התלמידים שם, כמעט מעלה בגורלו. זה היה טעות שהדהים אותי, ואני עוסק בזה כל כך הרבה שנים, כי זה קשור לאחי, וגם אני הייתי שם בסביבה כשזה קרה. ופה גיליתי דברים, מסמכים אותנטיים של הרב מטוסוב, שמתארים הכל... שליחו של הרבי מלובביץ', בדיוק, כן. ובדיוק מתאר את דברים בצורה מזעזעת. ממש מטלטל כל משפחה שהייתה שם, ובמיוחד אלה שנספו להם משפחות, במיוחד אלה שנעדרים עד היום ולא יודעים איפה הם. הרב מטוסוב בעצם נשלח על ידי הרבי מלובביץ' מיד לאחר רעידת האדמה למרוקו. צריך גם לומר, בית חב"ד הראשון בעולם, זה פרט מעניין אגב, במרוקו, בקזבלנקה. נכון. הוא נשלח לשם, בעצם מנסה לברר מה עלה בגורלם של התלמידים, של הילדים. והוא ממש מסמן ברשימות האלה, ראינו קודם את הרשימה, ילד ילד, מי נעדר ומי חי ו... בכתב ידו, בצורה מדהימה, אנחנו רואים את זה על המסך, ממש אחד אחד, זה נהדר, זה ודאי מת, השני נמצא כאן, השלישי נמצא שם, השלישי פונה לבית החולים, דיוק מדהים של אחד אחד מהתלמידים, אותי זה ידהים לגבי הנהדרים, ולקחתי את זה כפרויקט משפחתי ממש, כדי לנסות לתעד, אנחנו רואים שם בעיגול למשל, דקה, אנחנו... את יעקב החנונה, כן, אחד הילדים שנהדר עד היום. ואנחנו יכולים לומר היום, לצמצם את התעלומה הזו למספר מסוים של ילדים שאנחנו לא יודעים את גורלם או... יש מספר מסוים של ילדים, כי הדברים מאוד מדויקים, זה פשוט להדהים, גם מבודי משרד הפנים במרוקו, וגם עם הקהילה היהודית, וגם הספר שמתעד בצורה יוצאת מן הכלל בדיוק את מה שקרה שם, ואנחנו מתחקים אחרי הדבר הזה. אחי לצערי נהרג שם, אנחנו יודעים את זה בוודאות, כי הבאנו אותו לקבורה, וההורים שלי הם שחילצו אותו משם ואת גופתו, הנה רואים את אחי כאן, בתמונה הוא היה אז בן 18 בסך הכל, ויחד איתו עוד חמש גופות שחילצו משם ועוד רבים אחרים שניצלו, הוציאו אותם מתוך ההריסות. סיפור שאם לא היה השישי האמריקאי באזור, כן. היה הרבה יותר גבוה. וכל הסיפור הזה כולל כאמור אותם מסמכים בספר הזה, תולדות חב"ד במרוקו. ניסים, אני מודה לך מאוד, תודה רבה לך. תודה רבה.